שרון דרוקר הביא אותו במשחק המעבר, היה נותנים לו את הכדור במידפוסט והיו חותכים עליו לכיוון קו הבסיס, ויכולת המסירה שלו היא קלטה אחרת. הוא סידר לו את החיתוך בדלת האחורית של החבר מכפר תבור. אתה יודע, הם שיחקו פה כמעט שנה, אולי הוא ראה דברים באימונים שאנחנו לא פחות דברים במשחקים. וולטן, עם קרוס אובר חד, פלס את דרכו לתוך הצבע. גיא גודס דיבר לפני המשחק, הוא מקצץ אותו. ופה אנחנו רואים את הסל הענק, אבל... ג'ון ג'ונס משאיר את זה לוולדן, היה לו מבט פנוי, מוותר, שם זה נכנס. כדי לקחת את העזרות. אגב, אני בעד לראות יותר הילוכים חוזרים למהלכים כמו שהיו עכשיו, של התנועה של אדם אריאל, החיתוך. עד עכשיו 14-3, בראשון לציון. וולדן מכניס מצוין לג'ון ג'ונס, שוטל את הכדור הזה גם. הוא שובר את אישמן, מוציא החוצה לקורי וולדן. שוב הולכים פנימה לשון ג'ונס, התמצות בצבע אמרת, קיבלת עוד אחת. ארבע אחוזים. 5-6. 10 שניות אחרונות, וולדן עם הסטפק ל3, קורי וולדן, עוד מחצית גדולה. הטרמינולוגיה, מה זה אומר שואו בפיק אנד רול? לקפוץ החוצה כמו שאיתי סגב, אתה אמרת, איתי סגב קופץ החוצה, הוא מראה את עצמו. מודר הוא מניח 2, היתרון חוזר לראשון לציון בצד השני, וולדן 4 שניות עוברות, כבר יש נקודות. רק טוב, אגרסיבי, עם בלגן חיובי, אני נקרא לזה. וולדן משאיר את זה לכל שוב, הגנה מצוינת של אדם אריאל, אבל כל שוב איכשהו מצליח להתפתל. וולדן מגיע לעזרה. 24 נקודות לקורי וולדן. צמחון ל3, מדויק, עמית צמחון, 5 שניות אחרונות ברבע. לא עזרות מיותרות, ויש אנשים לעזור מהם. מנרו, אפשר לעזור ממנו, וואו. עוד על הספסל. איך הוא תולש את הכדור, וסימסון, אין שום סיכוי. בלי פווייד ובלי סקוטי אופסון, שכבר שכחנו ממנו. ועכשיו גם בלי דקואן ג'ונס. אבל אם איש אחד שקוראים לו קורי וולד, צבע, אבל סימסון. לא נותן לו מנוחה. וולדן לשמחון, חסימה מצוינת של אתקין. שמחון עם השלשה, 5 הפרש. וולדן מצליח לשמור את הכדור הזה וגם לקלוע. קורי וולדן בהצגה של איש אחד. איבוד כדור של ראשון לציון. לא, שלושה, נתנו שלושה. לא, נתנו שלושה עכשיו. כן, למה הפסיקו לשחק, אבל... כל שוב, מכיר אותו, אתה יודע. מקריב את העבירה. וולדן... לא עכשיו, עשה את הפעול הרביעי, בפוזיישן הקודם. אבל עוד סל, אז עוד סי קריירה, אז מה אכפת לנו? 35 נקודות, 13 מ-20 מהשדה, 7 מ-7 מהקו, 6 אסיסטים ושלושה כדורים חוזרים.